כשאני מדבר על יכולת מקצועית, הרבה פעמים מגיעים כל מיני יזמים, או לפני זה, נגדים, יש כל מיני מקדמי פרויקטים, או צבעו אותם בצבעים גם שליליים כמאכרים, וכל מיני שרצים בין בניינים ועושים החתמות. בסך הכל אפשר לראות את זה גם באור חיובי, שמקדמים את הפרויקטים לקרות, אבל חשוב לכם לזהות שהם באמת מקדמי פרויקטים, והם לא היזמים עצמם. אז זו נקודה חשובה לדעת עם מי אתם מדברים. ליזם עצמו צריכה להיות יכולת מקצועית ויכולת כספית להרים את הפרויקט. כשאני מדבר על יכולת מקצועית, היא יכולת לנהל פרויקט יזמי על כל המשתמע ממנו, לנהל את כל מחזור החיים מתכנון, לרישוי, למימון, ממשיך לביצוע, וכמובן אחרי זה יכולת לתת לכם שירות לכם ולדיירים בבית. הרבה מהיזמים מגיעים בכל מיני סוגי שיתופי פעולה עם קבלנים מראש, חלק מהיזמים הם גם קבלנים, זו נקודה שקשורה ביכולת המקצועית, ויש בה גם הרבה מצגי, אפשר להגיד לזה מצגי שווא, כי עם הנקודה שפוגשים אתכם, עד שיתחילו באמת לבנות, יכולה לעבור שנה או שנה וחצי, ואפילו שנתיים, ובין המצג מי זה הקבלן למי שיבנה את זה בפועל, יכול להיות שלגמרי לא יהיה קשר. אז מה שחשוב עוד פעם, שתוכלו לראות יכולת מקצועית שהוא עשה, הוא ניהל, ויש עוד כמובן את היכולת הכספית. הנקודה השנייה, שאולי הראשונה היא תנאי הכרחי, אך לא מספיק, והנקודה השנייה לדעתי היא אולי היותר חשובה, אחרי שעברנו את הראשונה, שהפרויקט יהיה חשוב לו. מניסיוני, איפה שחשוב לנו, איפה שאנחנו שמים את תשומת הלב שלנו, איפה שאנחנו ממוקדים, שם קורים דברים בצורה טובה. אין קסמים, זה נכון כמעשה כל נושא בחיים, וזה נכון גם בפרויקטי בנייה, ובטח בפרויקטי תמה, ששם נדרשת רגישות יתרה לגבי מה שקורה בפרויקט. ואם לא תהיה תשומת לב, ובאמת לא יהיה חשוב ליזם מה קורה בפרויקט, אז כנראה הדברים יקרו שם קצת פחות טוב, וזה יהיה באחרי כל מי שנוגע בפרויקט. כי אני חושב שגם הנקודה מאוד חשובה, כשמסתכלים על היזם, יש זהות אינטרסים רחבה מאוד בין האינטרסים שלכם לאינטרסים של היזם. אני אוציא רגע מהתנאי היזם, מה שמעניין אותו זה רווחיות, אבל זה בדרך כלל נסגר כבר בחוזה. יזם שבטח שאתם תרצו לפגוש אותו, זה יזם שהמוניטין חשוב לו. למה המוניטין כל כך חשוב ליזם? היום ישאלו מה בנית בתמה, אז אין הרבה שיכולים להציג ביצועי עבר, כי זה משהו חדש. אבל עוד שנתיים, 3, כבר אני אוכל לבוא והראו, אוקיי, פרויקטים שסיימנו. אם יבואו אליכם ויגידו רק רגע, איך בנו לכם, ביצעו את הפרויקט, ותחוו דעה שלילית, אין סיכוי ליזם כנראה לעבור מול הבניין שהוא רוצה לעשות בו פרויקט. לכן האינטרס לבוא ושתהיו מרוצים בסוף התהליך, הוא חשוב ליזם, בטח יזם שמסתכל 2 צעדים קדימה, לא פחות משחשוב לכם לעבור את התהליך הזה בצורה כמה שיותר קלה. והנקודה השלישית, שגם היא קשורה באנשים, זה הכימיה שתהיה לכם עם היזם. כי אתם יכולים לכתוב חוזה מצוין, חוזה מפורט ב1,001 סעיפים, ואני מקווה שהחוזה הזה גם יארזו אותו בצורה נוחה, שישכב בארון ושלא יצטרכו לפתוח אותו. אבל אין מה לעשות, התהליך, בטח בתיקון אחד, שבונים על גג הבית, הוא תהליך רווי בעיות. ברמה גנרית, כלומר זה לא שיש בעיות או אין בעיות. בהגדרה יהיו בעיות, כי בהגדרה יש לנו את דרכי הגישה לבניין. בהגדרה יהיו בעיות עם החשמל והמים שלפעמים צריך להפסיק ולפעמים צריך לשנות ומעבירים חשמל ולוחות חשמל חדשים. בהגדרה בונים פיגומים לבניין. בהגדרה הם יעמדו מול החלונות שלכם. בהגדרה יהיה לכלוך בלובי כי כל היום עולים ויורדים ומעלים חומרים. בהגדרה יחליפו אלומיניום, אז יפתחו פתאום את הבית. יוסיפו חדר, אז פתאום תהיו חשופים. כל כך הרבה דברים בעייתיים הם אינרטיים בתוך התהליך הזה. אז כדי לפתור את זה, אתם צריכים מישהו שיהיה לכם קל לדבר איתו. שירצה להעביר לכם את החוויה הזאת בצורה הכי נעימה,
ועד כמה שפחות באמת לצמצם את אותן נקודות מובנות ולא נעימות שיש בתוך התהליך. אז זה אני חושב הנקודה השלישית, הכימיה, שאתם רואים שיש לכם אנשים מהצד השני, שאתם יכולים לפתור איתם בעיות, כי אני מבטיח, יהיו בעיות. כי זה מובנה בתהליך. רק השאלה איך פותרים אותם ביחד, שזה כבר לנקודות באמת להצליח. אני יכול כנקודה חצי רביעית להוסיף, שלא תמיד הגודל קובע. כמו בהרבה מקרים בחיים, גם פה לא בהכרח, כי לנהל פרויקט תמה זה לא כמו לנהל פרויקט של שכונה של 1,000 יחידות דיור. זה סוג של עדינות אחרת, זה סוג של תנועה אחר, זה סוג של קבלנים אחרים, קבלני ביצוע, חשמל, אינסטלציה, אלומיניום, זה עולם אחר של ביצוע. אז זה גם כנקודה שלפעמים באים ומנסים להראות מאוד, לפרוס נוצות ולהראות כמה גדולים וחזקים היזמים, זה לא תמיד מעיד באמת שזה משרת לכם אינטרס. אז אלו 3 הנקודות. תודה. עדי.